שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של פרשת השבוע, הסתכלות על פרשת השבוע מזווית נשית עסקית, והיום אנחנו בפרשת בהר בחוקותיי. אנחנו כבר מתחילים להיכנס לעומק של 7 השנים, ובואי נראה על מה אנחנו מדברים היום. כן, אז כמו שאמרת 7 השנים, כן. הכוונה ל7 השנים של שנת השמיטה. הפרשה הזו היא בעצם סוג של פרשת המשך של החוקים. כן. אם בפרק שעבר בפרשה קודמת דיברנו על הכהן ומה צריך להיות לכהן ואיך צריך לזה, אז פה אנחנו מדברים על כלל החברה, על כל המצוות המוסריות, המצוות החברתיות, איך צריך להתנהג אדם בחקלאות שלו, כל המצוות ההלכתיות מה שנקרא, כמו שהיה לנו את העניין בפרשות קודמות של שבת, בפרשה קודמת בעצם, דיברנו על השבת, שיום השביעי שבת וינפה, שבת היא להשם, אותו הדבר גם פה, שוב אותו מוטיב חוזר, יש את העניין של שנת השמיטה, 6 שנים אתם תעבדו, בשנה השביעית אתם יוצאים לשנת שבתון. אתם בעצם צריכים פה, זה כמה רבדים, זה גם העניין של אמונה וביטחון בהשם, זה העניין של לדעת לשחרר, אם אני אקח את זה בפן העסקי. זה קודם כל לדעת לשחרר, זה קודם כל להבין, להרפות. לדעתי, זה קודם כל להבין, כאילו שוב, אנחנו מדברים, התחלנו מהשבת, התחלנו ממועדים, בפרשה הקודמת, עברנו לסיפור של שבת, שבת וינפש. שבת, אני שנייה צריכה לקחת זמן לעצמי, שנייה לוקחת זמן להיטען, קודם כל כי אנחנו לא רובוטים, בסופו של דבר. אנחנו צריכים... אבל המוח לא נותן לנו רגע לנוח, המחשבה היא שאם אני אעשה יותר, אני אספיק יותר. כאילו, אני יכולה להגיד לך שאני אמנם לא שומרת שבת, יחד עם זאת אני לא עובדת. מתוך עיקרון של אני מבחינתי, שבת זה שלי, רק מנוחה. שלי, אך ורק שלי, מנוחה. אני באיזשהו מקום כן שומרת שבת, פשוט לא מעמיק כל כך. ואני יכולה להגיד לך שיש לי לפעמים, כמו גירודים כזה. רגע, אני אפתח את המחשב. אבל אני יכולה רק להספיק את זה, ורק לעשות, אבל לא. איזה אימייל. זה כאילו מבחינתי, זה איזשהו סוג של יצר הרע כזה, שאומר, כן, את אולי כן, בואי תעשי, בואי, מה אכפת לך? תעשי, כאילו, אנחנו, אני אעזור לך, כאילו, להפך, את תתקדמי. כן, סיימי עם זה. לא, אני לא מוכנה לזה, אני לא מסכימה לזה. מבחינתי, זה משהו שאני... קודש קודשים. קודש קודשים, לגמרי. זה משהו שאני חייבת את הזמן הזה לעצמי. אז מתוך עיקרון, לא לגעת בזה. זה קצת יותר נראה לי מורכב. כן. שנת השמיטה זה שנה שלמה שאסור לכם לקחת מהפירות האלה. אין לכם כביכול הכנסה. זה הכל הולך לפח. אין פרנסה. הכל הולך לפח, לתרומות, למעשרות. כאילו, גם בכלל ללכת לתת מעשר. איזה קשה זה לבוא לתת מעשר. עכשיו עבדתי כל החודש, פתאום לתת 10% מהמשכורת שלי, ויש כאלה שכאילו גם יותר, השאיפה בעזרת השם, שניתן כמה שיותר. 20%, 30%, כמה שיותר. את יודעת, דיברנו על זה גם שנייה לפני. הרי אנשים יש להם נטייה לחשוב שמה, אני אתן מעשר, ולא יישאר לי 10%, זה הכסף שלי, והבית, וההוצאות שלי, ולא חסר לנו הוצאות, ברוך השם. אבל מה אנשים מפספסים? שאנחנו בעולם הגשמי, אנחנו מסתכלים על זה כאילו אני נותן מעשר משלי. אני נשאר רק עם 90%. נכון. אבל מה אנחנו לא מבינים? שה10% האלה, זה ה10% שבאמת שלנו. זה מה שהולך איתי בעולם הרוחני. ולהגיע להבנה כזאת שאני כלום. מה זה ה90% האלה? זה כלום, זה עובר, כל מה שנכנס, ה90% האלה, בשנייה אחת יכול לצאת. 10% האלה, זה העולם זה הבא. הקדוש, זה הדבר שהוא ישרת, אני אומרת את זה ויש לי צמרמורת, זה הדבר שישרת אותי בסוף. זה אותי, זה את הילדים, זה את המשפחה. זה מה שנשאר. שמישהו, שאת נותנת מעשר למישהו לא בשבילך, זה אומר שאת משתמשת בכסף שלך בחוכמה. נכון. את מעבירה אותו, כדי בסוף לקבל משהו רוחני, שזה הרבה יותר גדול מכל חומר, מכל דבר,
מזה. מרגשת. אני רואה את ההתרגשות שלך, ואני ככה איתך. זה בדיוק זה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנרגיש. בדיוק את מה שתיארת עכשיו, את תישענו עליי. יש לכם על מי להישען. אומרים, אין לנו על מי להישען, זה כאילו, יש לך על מי להישען, זה הבוטח בהשם חסד יסובבנו, וכל המשפטים האלה שאנחנו, כל הפסוקים, כל התהילים בעצם רק עסוק בכמה אמונה וביטחון אנחנו צריכים להגיע, ושוב, זה דרגה, זה לא אם בן אדם עכשיו דתי, אז זהו, כבר שם. זה עבודה יומיומית, האמונה והביטחון הזה, שנה שלמה, אין עבודה, אין פרנסה, הכל תיתן, הכל תעשה. סוף חודש, לך תן את המעשר שלך, יום שבת, סגור את העסק, אין עבודה בשבת. זה משהו זה הבנה שהכל בידיים שלו. ממש. זה כאילו, אנחנו כלום. נכון, אנחנו כל כך בדור שעשו כל כך בתוצאות, שרוצה לרדוף, שרוצה להשיג, שרוצה כמה שיותר מהר, דור האינסטנט, ואנחנו עכשיו מהר. שזה לא דבר רע, אוקיי? הישגים והישגיות זה דבר מדהים. מדהים, כי ככה גם הנשמה שלי... אבל לפעמים אנחנו מפספסים את הדרך, נכון, את התהליך. אבל את יודעת, יש לנו אנחנו מזלזלים בדברים הקטנים, אנחנו רוצים רק את הדברים הגדולים. אבל יש לנו, כמו שהתניה תמיד מלמדת אותנו, יש לנו את הנפש האלוקית ואת הנפש הבהמית. הן לא יכולות לחיות אחת בלעדי השנייה. הן שתיהן מתקיימות אצלנו. נכון. ויחד עם זאת, מה סוד הקסם? איזון. אז זה מה שאני אומרת. כשהנפש הבהמית מקבלת את מה שהיא צריכה בחומר, וכל אחד והנפש הבהמית שלו במה שהיא צריכה, והנפש האלוקית לא מוזנחת ומקבלת גם את מה שהיא צריכה, מבחינתנו, מבחינת תקני אותי אם אני טועה, זה כל התורה של התניה. לא, אבל הנקודה שרציתי להגיד, זה שאנחנו בדור כזה, שאנחנו רוצים הכל מהר, הכל תוצאות, הכל כאילו יעדים, הכל משימות, ולראות כבר, זהו, להגיע לאיזה מנוחות כאלה, לנחלה, להגיע לשלב שזהו, הנה, אני כבר יכול לצאת לפנסיה, כן? אז שוב, בואו נתעורר, בואו נקדש את המעשים הקטנים, את היום-יום, את הטיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ואם אני אומרת טיפה ועוד טיפה, אני ישר נזכרת ברבי עקיבא. רבי עקיבא שבגיל 40 רק התחיל ללמוד תורה, והוא כל כך לא האמין בעצמו, וכל כך לא חושב שהוא מסוגל והוא יכול, אבל אשתו, היא האמינה בו, היא ראתה את האור הגדול שיכול לצאת ממנו, והיא ראתה שכל טיפה, היא ידעה שכל טיפה וכל טיפה, היא זו שתביא את התוצאה. והוא באמת היה על סף התייאשות, עד שהוא ראה איזשהו באר מים, שיש טיפה, ויש סלע שהוא יצר שם חור, ואז מזה הוא לא התייאש, הוא אמר... אין הטיפה חוצבת בצלע מכוח עוצמתה, אלא מכוח התמדתה. זה בדיוק זה. אז הוא אמר, אם הטיפה הזו, הטיפת מים הזו יכולה לעשות חור באבן, בסלע הקשה, רק מזה שהיא מתמידה. גם אני יכול להצליח, אין מצב שהפסוק שאני אלמד, התורה הקטנה שאני אלמד, רק היום, זה לא יהיה משהו גדול בסופו של דבר. אין מצב שזה לא ישפיע בסוף. וזה בדיוק כל כך מתקשר, כאילו. ואת מחברת אותי לדבר נוסף, שאני אומרת שלפעמים אנחנו עושים פעולות, ואת מדברת על דור האינסטנט, אנחנו עושים פעולות ואנחנו לא רואים את ההשפעה שלהן מיידית. אנחנו רואים, רק אם היום, אני בגיל, לא נדבר על הגיל, אבל אני בגילי מסתכלת אחורה 10 שנים, ואני אומרת, וואו, מה שאני עברתי ומה שאני עשיתי, וכל פעולה הכי קטנה שעשיתי, הביאה אותי למי שאני היום. נכון. וזה לא כי אני עשיתי פעולות גדולות, להפך, אלא כי נתמדתי. אם היינו לוקחים עכשיו ג'ריקן כזה ענק של מים, ונשפוך אותו בבת אחת על הסלע, הוא יעשה חור בסלע? לא. לא. אבל טיפה קטנה שהיא אפס, היא כלום, היא שום דבר, כן יוצרת את החור בסלע. זה כאילו, שאת חושבת על זה, שאת מבינה את זה, זה מסר לחיים, זה מטורף. כן. כי הג'ריקן מים לא יכול לעשות מה שטיפה אחת קטנה יכולה לעשות, אבל בכוח התמדתה, בכוח ההשקעה שלה, יום, לא לזלזל בדברים הקטנים, בחיבור, במצווה הקטנה, בדבר הקטן שאת עושה לעסק שלך, בחיבור הקטן שלך לבורא עולם. יש כאלה שרוצים כאילו להתחיל לשמור שבת, או רוצים ככה להתחזק, ואז כאילו אומרים, מה, אבל אני מחללת, מה, אני רק משהו אחד, מה, פעם אחת אני לא אכבה את האור? כן, המשהו הקטן הזה, רק אל תכבי את האור, רק תלכי עם חצאית פעם בשבוע,
רק תעשי, כאילו המשהו הקטן הזה, יש לו ערך גדול. אז אני שנייה מחברת אותנו עוד פעם למעשרות. לא צריך להתחיל בגדול. אפשר גם להתחיל, גם לא ב10%. שנייה אחת להבין שכל דבר הכי קטן, גם פה. תתחיל ממשהו. משהו קטן, אם אתה יודע, אתה מבין, הראש שלך מבין את זה, קודם כל הרציונל מבין שזה משהו שתורם לך ישירות, ולא למישהו אחר בהכרח. יש לנו גם נטייה כזה לפחד, ישר להילחץ מאיזה שינוי, מאיזה משהו דרמטי כזה. אז זה קטן. אז כאילו אומרים, עשייה ממוססת כל פחד. תתחיל, תעשי משהו קטן, תתקדמי, אם זה בעסק שלך, אז אגב, גם בעסק, בדיוק שאני באה להגיד, שגם בעסק... אני מדברת מהניסיון שלי, לפעמים כל כך קשה לי להעלות איזה סטורי קטן, סטורי של דקה, זה דקה לוקח, צלמי את עצמך, תעלי, תפיצי, תתחילי. אז בכל דבר זה ככה, וגם בעסק שאנחנו רוצות לעשות איזשהו שינוי, אחד הדברים שאני עובדת עם בעלי עסקים, בעלות עסקים, אחד הדברים זה, אל תתחילו בגדול, תתחילו בקטן, כי הקטן הזה, ברור. זה מה שקודם כל יפתח לכם את התיאבון לעוד, כי תראו שאתם מצליחים, ודבר שני, אני לא מאמינה בתהליכים שקורים ככה בין לילה. אני מאמינה בתהליכים שלוקחים זמן. אומרים, איך אומרים, מה שעולה מהר, יורד מהר, כן. כאילו זה... בסופו של דבר, כשאת מנסה להעביר בן אדם משחור ללבן, מלבן לשחור, לא משנה איך שלא תסתכלי על זה, את מפספסת פה המון בדרך. את מפספסת פה התפתחות, צמיחה, ויש גם הגוונים באמצע. וכדי לעשות שינוי, כן, כדי לעשות שינוי, אחד הדברים הכי חשובים, זה קודם כל אנחנו, הכלי שלנו. כמה אני יכולה לקבל, כמה אני יכולה להכיל. כי אם אני לא אעבוד על עצמי, במקביל לכל שינוי שאני עושה, זה לא יחזיק מים. זה כמו שאת שופכת את הג'ריקן הזה על הסלע, 99% מהמים יישפכו, לא יקרה שם כלום. אולי טיפונת תישאר שם. אבל אם תעשי טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, רק אז זה יתמיד וישפיע. זה כאילו חוקים בסיסיים של היקום נראה לי אפילו ברמה כזאת. ברור, זה החוק של בורא עולם. זהו, אז אני כאילו... מה, את רוצה... יש לנו איזה חלום, זה מצחיק אותי, אני כל פעם רואה ככה את הטוטו לוטו, וכאילו כל אחד, לכולנו יש חלום הרי להתעשר ברגע, לזכות באיזה לוטו, וככה יאללה, השם תסדר אותי, תאמין לי, אני עושה מצוות, אני אעשה זה, אני עושה הכנסת ספר תורה, אני פה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה תהליך, רוצה עבודה, רוצה לראות פה התקדמות. לא בום בבת אחת וגמרנו, לא זבנג וגמרנו, זה לא עובד ככה, זה לא מחזיק, זה לא מחזיק, זה חד משמעית זה. אז אני חושבת שאם אנחנו ככה רוצות שנייה לעשות באמת את העטיפה הזאת של פרשה המחוברת הזאת של בהר וחוקותיי, יש איזה מסר מרכזי שאנחנו יכולות להוציא ממנו. מה שאני לוקחת זה שכלום פה לא שלי, בוא נתחיל מזה. לא הידע שלי, לא ההצלחה שלי, לא הכסף שלי, הזמן לא שלי, כי בזמן הזה שאני עכשיו יושבת פה ומקליטה, יכולתי להיות חלילה במקום אחר שהוא פחות נעים. נכון. זה שאני באה ואני עושה, אני לא עושה טובה לבורא עולם, אני עושה טובה לעצמי. הכל פה, הכל שלו. גם הזמן שהוא שלי, הכסף שלי, זה שהיופי, כלום פה לא שלנו. כלום. הילדים גם לא שלנו. כלום פה, הכל פה זה הפקדה. אנחנו בסוף באנו לפה בתור כל אחד השליח שהוא. שנבין את זה, שנזכה להבין את זה. ובסופו של דבר אני תמיד מזכירה לעצמי כל הזמן, מתי שיש לי את האפשרות, שאני בסך הכל צינור. אני באתי, בין אם זה לגדל את הילדים, בין אם זה להעביר ידע לבעלי עסקים, לא משנה, בכל דבר שאני נוגעת, אני צינור. אני בסוף, אני בשר ודם. נכון. זהו. יש איזה, אני לא זוכרת בדיוק את המקום שזה מופיע, נראה לי בספר דברים, שלא תגיד שכוחי בעוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כן. כל הזמן אני אומרת את זה לעצמי, שבטעות לא תחשבי, כוחי בעוצם ידי, כאילו אני בזכות עצמי, אני ידעתי, אני נשמה, צאי מהסרט. ואני הרבה פעמים גם מזכירה לעצמי שמנסה, את יודעת, יש מידת הגאווה, שבואי, את רואה שאת עושה דברים ושיש לזה השפעה, אז שנייה תקטיני, להפך, תקטיני רגע את עצמך, כי זה לא את, זה לא את,
כל פעם זה תודה בתניא לקדוש כל ברוך הזמן, הוא. הצמצום, עניין כן, הצמצום. כי זה נורא קל לנו להגיד, זה כן. אני עשיתי, לא, זה לא אני רק הייתי שם בזמן הנכון, במקום הנכון, בתור השליח הנכון של הקדוש ברוך הוא, זה הכל. זהו. והאמת שאני... ותעשי את המשימה שלך רק להיום. את הטיפה כן. שלך שאת צריכה להוריד רק להיום. כן. אל תחשבי, מה יהיה, אבל רגע, אבל מה יצא לי מזה, אבל מה יהיה עוד חודש, אבל מה יהיה עוד שנה, אבל רגע, אבל זה שווה לי, לא שווה לי, זה כדאי לי, לא כדאי. רק להיום, רק לשבוע, רק לעכשיו, רק כאילו, נכון. מה יהיה בשנה השביעית? השם יודע. כן. טוב, בסדר. וואו. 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 זהו, לא אין לי מילים. ציפית? כן. גם אני לא. לא, אני ידעתי, התכוננתי לפרשה, הרגשתי שזה משהו חזק ועוצמתי, אבל וואו. כן. כולנו היינו שם, כולנו היינו בהר סיני, כולנו יצאנו ממצרים, כולנו חווינו, זה בבשרנו. ברגע שאנחנו מדברים, הנשמה מבינה. כן, נכון. גם אם על פניו אנחנו כאילו לא יודעים את זה, ברגע שמדברים על משהו, הנשמה מבינה על מה מדברים. חד משמעית, השם מדבר איתנו כל הזמן. אני מרגישה שאנחנו גם מחוברות לזה ביום יום שלנו, בלי קשר, לא משנה, נתכונן או לא נתכונן, בסופו של דבר הפרשה באה ללמד אותנו על איזושהי דרך גם של העם היהודי, ואנחנו, כמו שאמרת, חווינו את זה, אבל אנחנו גם, אני רוצה להאמין שאנחנו גם חיים את זה ביום יום שלנו תמיד, בצורה כזאת או אחרת, ופשוט לזקק את זה שנייה אחת לכמה דקות האלה, כי זה באמת, אני מרגישה שהפרשות האלה זה איזשהו בוסט מנטלי שאנחנו עושים קודם כל לעצמנו, וגם לכל מי שמקשיב לנו, וזה משהו שהוא... אמרתי את זה כמה פעמים, נראה לי שהרבי הרי אומר כל הזמן שצריך לחיות את הפרשה, לחיות את הזמן, להיות מחובר לזמן. כן. שלא להגיד, השבוע זה פרשת בהר בחוקות. לא, מה יש בפרשה הזו שמדבר אליי היום, שקשור לחיים שלי היום? איפה המסר שלי האישי, הפנימי שלי, שאני צריכה ללמוד מזה היום? ברגע שנחיה את הפרשה, נחיה את הזמן, אז באמת נלך בדרך המלך ובעזרת השם שנזכה להוריד שפע גדול. אמן, אמן. זהו, אז זה היה לי כיף, כמו תמיד. כן, והיה קצר וכיף. תודה רבה. ונתראה שבוע הבא בעזרת השם.